שירת מרים, כתבה ריקי זקר. ומרים שרה גם. גם מרים שרה שיר לים. שיר תודה לבורא עולם. ויחד עם מרים רקדו כולם. תוף לקחה מרים בידה ושרה בקול שיר תודה. כי הים גאו גאה, סוס ורוחבו רמה בים. טבעו המצרים ובני ישראל, בני חורין. בים החצוי אל החופש צועדים. לבורא עולם מודים שהצילנו מהמצרים. ומרים שרה גם, גם מרים שרה שיר לים. שיר תודה לבורא עולם.